בוקר טוב וברוכים הבאים לעוד ולוג. האמת שהבוקר שלי התחיל לפני 3-4 שעות בערך. היה לי מבחן ראשון מקוון, מבחן באנגלית. ראשון מתוך שניים סך הכל, אז ככה סיימנו, עברנו. ויש לי מלא עבודות לעשות, כמו שכבר סיפרתי לכן. אז ככה, באמת המשכתי את הבוקר שלי, עשיתי מקלחת טובה. בא לי עכשיו לשים מסכה, להתפנק. ותראו, רציתי להראות לכן גם חליפה חדשה שקניתי. כזה זה יותר לבית באמת, בהדפס טיי-דיי של אדידס. שככה הורות עכשיו בכל חור, אבל האמת שזה היה נראה לי נחמד כחליפה, בוא נגיד ביתית פלוס, כאילו אני אוכל לצאת איתה למכולת, לקפוץ רגע, או לטייל עם דייזי כשאני אצא להורים שלי, אבל כאילו אני לא אצא ככה למסעדה או כאילו יציאה, זה פחות אני מתחברת. אז ככה רציתי שיהיה לי כמה פריטים לבית שיגרמו לי להרגיש כיף, והיה 30% הנחה, אז החולצה אם אני לא טועה לפני הנחה 130 עלתה, והמכנסיים 150. האמת שקניתי עוד כמה פריטים אז אני תכף אראה לכן. אני רוצה רגע לשים מסכה, אז שנייה בואו נשים ביחד. טוב, אז אני הולכת לשים מסכה של SR Cosmetics שקיבלתי לא מזמן וניסיתי אותה האמת פעם אחת, מסכת ברונזה, אז אני אניח. יש לה ריח ממש ממש טוב. בקיצור, לאחרונה אני מרגישה שקצת הזנחתי את שגרת הטיפוח שלי וזה מה זה לא מתאים לי. רגע, אני אשים מראה שאני אראה טוב יותר. זה מה זה לא מתאים לי, כאילו אני תמיד מקפידה על שגרת טיפוח, אני גם מראה את זה פה ביוטיוב, ולאחרונה ככה באמת קצת הזנחתי ואני לא אוהבת את זה. אז בימים שאני באמת בבית אני מנסה טיפה להשקיע יותר, לשים מסכות, להתפנק. בגדול אני חושבת זה פשוט מבחינה, הרבה פעמים אין לי כוח כאילו להתחיל לשים את כל את הסרום ולהשקיע במסכה טובה וקרם, כאילו אני לרוב מורידה איפור, ואיפור אני תמיד מורידה, כאילו אין מצב שלא, אבל ושמה קרם, אבל בלי סרום. אני מודה שלפעמים אני אפילו חוטאת ולא שוטפת עם סבון, שכאילו אל תלמדו ממני. אני הולכת לחזור להשקיע בשגרת טיפוח שלי ובגדול, כי זה מה זה חשוב, ואני חושבת שזה פשוט כי באמת לא היה לי מספיק זמן והייתי עייפה ולא היה לי כוח, לא יודעת, כאילו כל התקופה העמוסה הזאת תכלס סיפרתי לכם עליה, גם ראיתם שקצת נעלמתי מהיוטיוב, אבל עכשיו אני מנסה לחזור בכל הכוח. זהו, אז המסכה נראית ככה, היא כאילו מטלית כזאת. אני אחכה נראה לי איזה רבע שעה, אני אהיה איתה, ואז כמובן אני אשטוף אותה ואני אחזור אליכן. זהו, היום אני, כמו שאמרתי לכן נראה לי, הולכת לארז, אנחנו צריכים להמשיך עם העבודה. כאילו גם בימים שהם סוג של פנויים, אז לא באמת זה יום פנוי, כי אני חייבת כאילו לעשות עבודות, יש לי 3 עבודות הגשה רציניות, וככה כן, זה מצריך הרבה חשיבה ולשבת ולקרוא ולסכם. אז אני אסע אליו ככה עוד כמה שעות, כן, יש לי ככה קצת זמן לעצמי, אני אסע עם הטיפוח שלי, אני אכין לי משהו לאכול, אני אתאפר טיפה ואני אראה לכם את הדברים שקניתי, כן, שאני לא אשכח. וזהו, אז אני חוזרת אליכן עוד מעט. טוב, חזרתי אליכן אחרי ששטפתי פנים שיא הבושות, בזמן שאני עם המסכה החומה המפחידה הזו בא שליח להביא לי חבילה, כאילו מה הסיכוי? כל היום יש לך לבוא, אתה צריך לבוא ברבע שעה שאני שמה את הדבר הזה על הפנים שלי? בושות, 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 הם גם לא מודיעים לפני, אז כאילו הוא לא מתקשר, אני עוד רבע שעה הבאה שאני יכולה לזה, אני בחוץ, את יכולה לצאת? כאילו מה? לא משנה, העיקר שהחבילה שווה את זה, כי זו חבילה מפרומיס. ובהתחלה לא הבנתי למה זה הגיע בתוך שקית, כי בדרך כלל זה מגיע בקופסה כזו, ואז פתחתי וראיתי שיש פה
תיק ומגבת לקיץ, אז זה כבר סופר חמוד. בעצם הם השיקו מוצר חדש, שזה קרם הגנה עם לחות, אז הם ככה שמו פה גם תיק לחוף ומגבת לחוף, שזה כאילו קשור לים, קרם הגנה וזה, אז זה סופר נחמד לקבל חבילה כזו. ובואו נוציא את מה שמעניין באמת. אז יש לנו פה באמת קרם לחות והגנה יומיומי שמתאים לכל סוגי האור, והוא עם 50 SPF, שזה מלא, זה הגנה, כאילו מקסימום הגנה מהשמש, שזה סופר חשוב באמת בקיץ. ובגלל שהוא עם לחות אז אפשר גם לשים אותו כבסיס לאיפור, שזה מושלם. טוב, קודם כל זה ענקי, יש פה מלא חומר, אני כאילו בטוחה שזה יספיק לי לכל הקיץ. אז ככה קצת על הקרם הגנה. הקרם היפולרגני, אז הוא מתאים ככה לכל סוגי האור, גם לאור רגיש. הוא מואשר בתמציות צמחים, ויטמינים, שמנים איכותיים, שתורמים ככה להיגיינה ולהרגעה של האור. לא מכיל פרבנים, שזה לאחרונה, אני באמת שמתי לב שזה סופר חשוב לי, כי זה לא מייבש את האור. ועכשיו לרגל ההשקה הוא ב-35% הנחה, ככה שבמקום 129 הוא עולה סך הכל 84 שקלים, ואפשר לקנות אותו באתר של גילטי ובאתר של פרומיס, אז כמובן שאני אשאיר לכם לינק למטה. אז כתוב לי פה גם שמספיק לקחת ככה בגודל פנינה. יש פה מלא חומר, כאילו 50 מיליליטר זה מלא, תראו את הגודל של השפורפרת, וזה סך הכל מה שצריך לשימוש כאילו חד פעמי. אז זה נראה לי הולך להספיק לי לכל הקיץ. פשוט שמים בנקודות על הפנים כמו קרם ומורחים. אני כבר אמרח עכשיו כי אני עוד מעט גם ככה יוצאת, אז אני לא יודעת אם אני אתאפר, אבל זה מצוין לי. אני אישית מתה על המוצרים של פרומיס, כבר אמרתי לכם את זה מיליון פעם, אז אני בטוחה שאני אוהב גם את המוצר הזה. הריח שלו ממש נעים, עם ריח כזה של צמחים אבל ממש ממש עדין. ותראו, כאילו שמתי ממש מעט וזה הספיק לי, אז אני אשאיר לכם קישור, וכמובן אני אתקן אתכם ככה מה חשבתי אחרי שאני אחשף לשמש. אבל אני מתה על פרומיס, אז אני כאילו כמעט בטוחה שאני אוהב את המוצר. ואפשר לראות שהפנים שלי לא מבריקות והוא לא משאיר סימן לבן כמו שקרם הגנה בדרך כלל משאיר, אז זה סופר טוב, כי גם אם אני לא רוצה להניח איפור עכשיו, זה לא נראה ששמתי משהו על הפנים, אז זה מהמם. ואם אני רוצה לשים איפור אז הפנים גם לא מבריקות והכל טוב. ואם אני כבר הראיתי לכם ככה מה קיבלתי, בואו נראה לכם גם מה קניתי. אמרתי לכם שאני אראה לכם ככה כמה פריטים שקניתי. אז באמת החליפה הזו זה ככה הפריט הראשון. קניתי באדידס גם מכנסיים כאלה בצבע שחור, ממש באותה הגזרה הזו בצבע שחור ובצבע תכלת, שלא יכולתי לעמוד בפיתוי כי התכלת הזה כל כך עדין ויפה. אז זה באמת ככה לבית, להרגשה טובה. אני שמה את זה עם טישרט לבנה ואני מרגישה טוב עם עצמי, מרגישה כזה לא מוזנחת מדי, שזה מה זה חשוב לי כשאני בבית, במיוחד שבזמן האחרון כזה לא היה לי חשק לצלם ולא היה לי חשק, כאילו הרגשתי שאני עמוסה, וזה עושה לי טוב בקיצור, להרגיש טוב עם עצמי, זה עושה לי טוב. ועוד פריט שקניתי באדידס, כמעט שכחתי. האמת שקניתי גופייה כזו פשוטה, טישרט לבנה, אבל פה יש את הסמל של אדידס. אני מתה על טישרטים לבנות, אתן כבר יודעות. אז זה ככה עם איזשהו קאץ' קצת יותר מיוחד. והיא עלתה 190 לפני ההנחה. זהו באדידס. קניתי גם פפפים, אני אראה לכם אותם בסוף עליי, כי אין לי כוח לקום. טוב, פול אנד בר, האמת שבאתי לחפש מכנסונים שראיתי באפליקציה. נכון, המכנס בויפרנד עם הגומי שאני כל הזמן ממליצה ומראה לכן, אז הם הוציאו העונה גם מכנסונים של הגומי, שזה סופר יפה כי זה יושב בדיוק על המותניים, זה מחמיא, המכנסונים לא צמודים מדי, הם בדיוק בגזרה, ויש לדעתי 4 צבעים. אני קניתי בצבע לבן כי הרגשתי שככה זה משהו שחסר לי בארון. המחיר 129 שקלים, הם לצערי לא בסייל כי נראה לי חוטפים אותם גם ככה במחיר מלא, אבל האמת שזה מחיר סבבה, 129 למשהו שישמש אותי באמת כל הקיץ. הראיתי בבלוג הקודם איך זה יושב עליי על הגוף, כי בדיוק לבשתי אותו, אז כן רציתי להראות לכם את זה פה ככה במרוכז, למי שבא בשביל
מיני הול. ובפולנד בר קניתי גם את הגופייה הזו, טישרט שעלתה 20 שקלים במקום 30, לא משמעותי, אבל 20 שקלים זה ממש סבבה, וגם אהבתי מאוד את הצבע. אני חושבת שלשים אותה עם המכנסונים הלבנים ועם חגורה חומה זה יכול להשתלב ממש ממש יפה. ושני פריטים אחרונים זה שני בגדי גוף מזרה, באמת הגזרה מאוד מאוד יפה, קניתי בצבע שחור ובצבע לבן, הם לא היו בסייל אבל הם עלו 90 ואני חושבת שזה מחיר סבבה כי זה ממש ממש שימושי, כאילו משהו שישמש כל הקיץ, אפשר לשים את זה עם באמת כל דבר. ומה שאני אוהבת בבגדי גוף זה שהם לא עולים, ובאמת יש פריטים, מכנסיים, חציות, שצריך משהו שבאמת יהיה כבגד גוף, כי אחרת הוא כל הזמן עולה וזה פשוט לא נראה טוב. אז ככה, זה היתרון באמת בבגד גוף. אז אמרתי כבר על ה-90, וזהו, זה המיני הול שלי, זה כל מה שהתחדשתי בו, לא התפרעתי יותר מדי. האמת, הסיילים בזרה יחזבו אותי, אני ככה הלכתי לעשות מדידות ואין יותר מדי, כאילו נכנסת לחנות ואפילו אין לי חשק כל כך למדוד, כי מרגישה שהוציאו מלא מעילים, בלייזרים, כל מה שלא הלך בקורונה הוציאו עכשיו לסייל כדי להיפטר מזה, אני יכולה להבין, אבל לא יודעת, הקולקציה לא משהו, כן יש מציאות, כן יש דברים יפים שמצאתי, אבל לא כמו בכל עונה בזרה ובכל סייל. אז ככה די התבאסתי, אפילו הלכתי, רציתי לצלם לכם סרטון שכאילו הסיילים התחילו, מדידות, כמו שעשיתי לכם לא מזמן, אבל גם באמת מאוד עמוס, בלגן בחנות, ולא מצאתי מספיק דברים באמת בשביל סרטון, אז אני כן אולי אעשה סיבוב עוד איזה שבוע. אני גם חושבת שברגע שהמחירים טיפה ירדו, זה כן, כן אולי אני אמצא יותר דברים, כי יכול להיות שיש דברים שאני חושבת שהם כאילו לא שווים כרגע, נגיד להוציא 200 שקל או 150 בסייל, אבל ברגע שהם יעלו 100 או 80, אז כאילו זה כן יראה לי סבבה להוציא על הפריט הזה נגיד 80 שקלים, ואז אני אוכל להמליץ לכן על זה. אז אני מבטיחה שאני עוקבת אחרי זה, ואני כמובן אעדכן אתכן ברגע שאני אמצא דברים שווים, אנחנו נעשה סרטון, ותגידו לי איזה חנויות גם בא לכן שאני אלך ואני אבדוק ואני אעשה. זרה זו באמת החנות האהובה עליי, אבל הקולקציה הזאת הם בייסו קצת, כאילו אתם רואות, אני כאילו בקושי יש פה דברים מזרה. אני כן חושבת שבסוף של הסיילים, שכבר הכל יעלה 40, 50, 70, אני כן אמצא דברים, אני בדרך כלל מוצאת, אבל גם אין הרבה מידות, כאילו... טוב, נראה לי שחפרתי לכן, אבל אני ככה ממש אוהבת לשבת ולפטפט איתכם קצת. אבל אני הולך להכין לי משהו לאכול. ואני אראה לכם את הכפכפים. רגע, אני אראה לכם עליי. אני בדיוק ארד למטה לאכול, ואני אראה לכם עליי את הכפכפים. אז זה הכפכפים שקניתי. בצבע לבן עם פס כסוף, המחיר שלהם היה 170, ואחרי ההנחה נראה לי הם יצאו 126, שזה מחיר ממש סבבה, כי הם גם ממש ממש נוחות האמת. ובאמת מאז שקניתי אותן, אני חורשת עליהן בבית, הן סופר נוחות, כל פעם שאני צריכה לקפוץ לאנשהו, אני שמה אותן, נועלת אותן, אז האמת שזה די שווה, והן ככה גם מתאימות לי לרוב הדברים שאני שמה, כי אם אני זורקת על עצמי ג'ינס וטישרט, אז הן לגמרי מתאימות. אז זהו, זה כל מה שקניתי, סופי, וזהו, אני חוזרת אליכן עוד מעט. טוב, אז הכנתי לי פה טוסט מפנק מאוד, אני מתה על טוסטים. אבל מכירות את זה שהלחמניה היא פשוט בגודל תקוע? לחמניה תקועה. למה? אני אסביר. חצי לחמניה זה קטן מדי, זה לא יספיק לי. לחמניה שלמה זה הרבה מדי, סביר להניח שיישאר ככה. ואם אני אחתוך ככה, אז את זה, כאילו מי יאכל את זה? אני אצטרך לזרוק, אז אני כבר מכינה מהכל. אבל איזה גודל תקוע? כן, כאילו זה מעניין אתכם, על מה אני מדברת איתכם? קיצר, תשמעו קטע מבאס. אני אמרתי, זהו, אני מכינה לי עכשיו את הטוסט, יושבת עם כוס קולה, מפעילה את עוד ניפגש של כאן 11, מי עוד רואה וצופה ומחכה כל יום ראשון שייצא פרק. אז אני ראיתי כאילו ביוטיוב, במסך הבית, את הפרק 8, התלהבתי, אמרתי, חכת להכין לאכול, זה. באה להפעיל... מבינה שיצאתי טיפשה, כי כתוב שזה שידור בכורה שיהיה היום ב-8 או 9 בערב, משהו כזה. קיצר, התבאסתי של החיים, ואני נראה לי הולכת לערוך סרטון. אבל תקשיבו, מי שלא רואה את התוכנית, שתראה תוכנית מהממת בכלל, התכנים של כאן 11.
שפו לדעתי הכי טובים כאילו בפער. וואה, מלא תוכניות שלהם, מלא תחקירים שהם עושים, מלא, באמת מלא דברים מעניינים, סופר שווה ומעניין, אז תראו ותפרגנו ותתמכו. וזהו, אני הולכת לערוך את הסרטון, שהיה מאוד מבוקש, סרטון על הצבא, שכנראה הוא עלה כבר, ואם לא ראיתם אותו אז לכו לראות. וזהו, זהו. ונראה לי שאני אסיים את הוולוג פה, כי פשוט יצא שחפרתי כל כך הרבה שאני לא רוצה שהוא יצא ארוך מדי, אז אנחנו נסיים אותו פה. אז אל תשכחו כמובן להשאיר לייק ותגובה לסרטון, אנחנו לא נסיים שום סרטון בלי שאני אומרת את המשפט הזה. מי שעדיין ככה לא רשומה, אני יותר נשמח שתפרגנו ותירשמו, וככה לא תפספסו שום סרטון חדש שעולה. דרך כלל גם ככה צריכה לצאת, אז אני לא אצליח להמשיך את הוולוג היומי הזה, אז הוא יסתיים באמת פה. וזהו, אני שולחת לכם מלא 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 נשיקות, ביי ביי.